אהלן, מזמן לא התראינו, מזמן לא דיברנו, איזה כיף, פאק, יאללה. מתחיל עונה חדשה, עונה של 365 פרקים, קטעים של דקה, בעצם זה יכול להיות ולוגים, תוכניות, ביקורות, שטויות, כל דבר, זה יהיה עד דקה, וכל זה יהיה דחוס, וייצא בבוקר. עוד פרויקט 365 מגניב, ההגבלות, בעצם זה סרטונים עד 60 שניות, ושהם יהיו מונחים. ולא מאוזנים, שזה די קשה לי להכיל את זה. אבל יאללה, בוא נתחיל. איזה כיף. יאללה, איתך.